אני שמח להזמין לבמה מעצב שיער שצובע את היוקרתיות שבנשות אשדוד, אדם שהוסיף צבע ללחיים של העיר הדרומית בזכות מספרה יוקרתית. חברים, אני שמח להזמין לבמה את אלי אלמוזנינו. ערב טוב לכולם. ערב טוב. מעבר צבעים מכהה ליותר בהיר, רק בצורה יותר רכה, יותר עדינה. הקטן הזה. אני אישית מאוד מאוד נהניתי, ואני מקווה שגם אתם. אלי אלמוזנינו הענק, חברים, בהחלט מגיע לו מחיאות כפיים על הדברדי המדהים שהוא מראה לנו כאן. We'll be right back.